אתם שומעים דבר כזה? בכל המערכה הזאת בצוק איתן, איזה שם חרטה, צוק איתן. אולי הם מתכוונים צוק, זה הכוונה סלע שהוא לא זז. צוק הוא בדרך כלל לא הולך, הוא עומד, איתן, לא זז. כי הרי איפוקנו זה כוחנו, וכוחנו זה איפוקנו. ומחכים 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 אם יהיה כניסה או לא יהיה כניסה, אם יעשו ככה או לא יעשו ככה. הם מתאבים להרוג ולרצוח עם שלם. היום יכול להיות שמשחררו טילים חדשים שכבר יותר מסוכנים, שמתפצלים לכמה ראשים. ככה הם בכל אופן מראים בסרטונים. זה נכון, הוא לא אי אפשר לדעת איתם. אבל מה מחכים? שהם ישחררו עוד ועוד? עד שחלילה יקרה משהו, בשביל מה צריך לחכות? בשביל מה יש צבא? הצבא נועד בשביל מה? שהעורף יגן עליו? או שהוא יגן על העורף? לא מובן מה קורה פה. הנה פרשה, פרשה ברורה. נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים. אפילו שהם לא היוו איום כבר המדיינים, ולא ירו טילים, ולא כלום. רק החטיאו את ישראל וגרמו לאובדנם של 24 אלף. זה מספיק בשביל למגר אותם. ולא תדרוש שלומם וטובתם לעולמים. נו, נו, אז לראות במיטתם, ומה? ושנאבד את משה רבנו בשביל זה? עם ישראל מוותר, אומר לא רוצים. לא רוצים נקמה, לא רוצים כלום, רוצים את משה רבנו. משה רבנו מבין, לא, לא, אני אלך ואני אסתלק מן העולם, אני רוצה שאתם תעשו את מה שהשם רוצה. השם רוצה לראות את הנקמה במדיינים. שמעתם? זה היה דרכו של הרועה הנאמן משה רבנו, וכך צריכים להיות רועי ישראל בכל דור ודור. לא כמו ביבי. וגם פה נאמר לביבי, איפה הכרת הטוב לבוחרים שלך? איפה? שהם רוצים שמישהו יגן עליהם. אמרת שתגן עלינו מאיראן. והאיום שם הוא עוד רחוק. כבר לפני שנים אמרת, תוך חצי שנה אלה הם גרעין וגרעינים והכל. עברו שנים ושנים, 12 שנה, ועדיין הקו האדום לא הגיע אפילו שהוא עבר כמה פעמים. נו, ולא עשית כלום. עכשיו שיש איום ממשי, איפה הכרת הטוב לבוחרים שלך? מה אתה מתחשב בקרי, באובמבה, בכל מיני אנשים כאלה? מה? איפה הכרת הטוב שלך? נתגדלת על ידי הבוחרים, לא? אז למה אתה לא מחזיר להם טובה לגונן עליהם? למה אתה משתפן? למה אתה נחנך? ביבי, לך הביתה.